לא נגיד להגיע לתודעה של המקובל, אלא באמצעות השכל הזה שהבורא נתן לי. כל מה שאתה אומר. שגם השכל הזה הוא תודעה חיצונית, זה נראה כאילו שיש לי שכל פנימי בגוף, אבל זה לא. כל המציאות שלי היא לא מציאות כאילו של גוף. כל מה שאתה אומר, כל מה שאתה אומר, יכול... זה בסדר. תקשיב, זה לא משנה עכשיו, תקשיב. כל מה שאתה אומר... זה לא משנה, אבל זה הכלי... אני מסכים איתך, אבל זה לא נושא השיחה. להגיע למטרה. זה, תקשיב. ובדרך הזאת, שנייה, ובדרך הזאת... אני אגיע לתודעה שלהם, ואז נתקדם קדימה. כן, אבל אני מסכים. אני לא, נושא השיחה, זה לא איך להגיע לתודעה שלהם. זה לא נושא השיחה. רגע, חכה, חכה. ונושא השיחה, זה גם לא אני אמרתי לך, אני לא אמרתי לך, שאתה לא יכול להשתמש בשכל שלך כדי להגיע אליהם. אני לא אמרתי את זה. אני רק אמרתי שאתה בתוכך מבין שהשכל שלך חסר. כי אם היית חושב שאתה בתודעת על, בתודעת בורא, לא היית צריך את המקובלים, היית אומר אני מקובל, נכון? שאני אמרתי לך על הארי שהוא טועה, לא אמרתי לך אני קראתי שמישהו אמר שהוא טועה, אמרתי לך אני אומר שהוא טועה, אני אגיד לך, אני עומד מאחורי מה שאני אומר. עכשיו אתה אומר לי, המקובל אמר, זאת אומרת, שאתה עצמך מבין שאתה לא יכול להסתמך על עצמך. אז אם אתה מבין שאתה לא יכול להסתמך על עצמך, זאת אומרת שאתה גם לא יכול להיות בטוח שהמקובל צודק. אבל אני בטוח שיש עוד כוח אחד. לגיטימי, אבל זה לא נושא השיחה. יכול להיות, לא. אבל לא בטוח שזה המקובל. בגלל שאני לא בטוח שאני יכול להסתמך על עצמי, לכן מה שאתה צריך לעשות... יש עוד משהו, עוד כוח אחד... שאפשר להסתמך עליו. שאני מסתמך עליו? אבל אני לא אומר לך, תקשיב, יכול להיות שמבחינה סטטיסטית, כדאי לך... אני לא מבין בסטטיסטיקה. תקשיב, יכול להיות שכדאי לך... אני למדתי את זה, אבל לא מעניין אותי. אתה מבין בזה. רק מצד תחושה והרגש. מצד תחושה והרגש, אתה מבין שחסר לך משהו, ושאתה אומר, אני מבין ששם יש משהו... תקשיב, מה הוא קורה? אתה בן אדם שחווה שהתודעה שלה לא מזוכחת, ואתה בן אדם שחווה ששם יש תודעה שונה משלך, זה מה שאתה חושב, אז אתה אומר, אם שם זה שונה משלי, ושלי לא מזוכח, ונראה לי שזה יותר טוב משלי, בוא נסמוך עליו, בוא נלמד אותו. סבבה, אני לא אומר שלא. אבל אתה לא יכול להיות בטוח שהוא צודק עד שלא תהיה הוא ותבדוק אותו מנקודת מבטו. מסכים איך? ולכן, עד שאתה לא תהיה האריזל בעצמו. נכון. ועד שאתה בעצמך לא תבין בוודאות שתודעה לא יכולה להתגלגל בגוף של פרח, עד אז אתה יכול להגיד לה. מה זאת אומרת? אני רוצה להיות משרבן כבר ועם הבורא בכבודו בעצמו. אני מסכים איתך. אני מסכים, אבל עד שלא תהיה... אני לא נגדך, אני אמרתי בעד להיות אלוהים. אני לא, כולם פה יודעים שאני בעד האלוהים בסוף. וגם לא אלוהים, אלוהים האמיתי, יש גם עליו עוד אחד בשלשלת. יש לך בעצמו, אין סוף פלוס מום. כן. אבל עד שאתה לא תהיה שם, אז כשהיא אומרת משהו, אתה יכול להגיד לה, תקשיבי, שימי לב לתשומת ליבך שמישהו אחר אמר אחרת, זה לגיטימי. אבל לא לגיטימי לך, מהצד שלך שאתה מבין, שאתה לא מבין הכל, לא לגיטימי שתגידי, אם הוא אמר, אז בטוח שזה לא נכון. אז מה אם הוא אמר? אתה מניח שמה שהוא אמר זה נכון. למה זה לא לגיטימי? כי מצד האמת שלך, אתה לא יכול להיות בטוח. יכול להיות שהיא טועה, והוא צודק. תקשיב, תקשיב, שנייה, אני רוצה לחדד לך. לא מצד האמת של אף אחד אחר. רק משלי האינדיבידואלית, הפרטית, הסובייקטיבית לחלוטין. תקשיב, יכול להיות שהמקובלים הם החכמים באדם. יכול להיות. ויכול להיות לדוגמה שהיא הטיפשה באדם. יכול להיות. אבל אתה, נניח, יכול להיות שזה ככה. יכול להיות בתיאוריה. אולי. לא, אני אומר לך כבר לא. אז טוב, אז אתה אומר שלא. אני אומר לך שכאופציה זה יכול להיות. האופציה, כל אופציה. אני לא אפילו את האופציה הזאת של האדם. נניח שלא, אין בעיה. נניח שהיא פחות חכמה מהמקובלים. יכול להיות שהיא פחות חכמה מהם? אפשר להסכים על שיעור? תראה, או שהיא יותר חכמה, היא כמו, או שהיא פחות. אם היא יותר, אתה לא יכול לשאול אותה למה המקובל אמר. היא יותר חכמה. אם היא שווה, זה גם אין שאלה. זכותה להגיד, אם היא פחות, אז היא פחות. אז יכול להיות שהיא פחות. כל מה שאני טוען זה שעד שאתה, בכבודך ובעצמך, לא תהיה אלוהים, ולא תהיה בטוח, שאתה בטוח, עד אז אתה לא יכול לדעת בטוח שום דבר. ולכן, ללמוד קבלה, זה טוב. שמישהו שואל אותי אם ללכת ל-א' ו-ג', אם ללמוד כל דבר, זה טוב. כל זמן שאתה לומד שם משהו, אתה צריך להיות תכליתי. מה אני רוצה? אני רוצה, מה אתה, זה כמו שהשכאלה אומרים, אני אלמד פה, אלמד שם. למה בכלל אתה שואל את זה? מה התכלית של הדבר? או שיש כאלה מתחכמים אחרים שאומרים, רגע, הוא הגיע או לא הגיע? מה זה לך בכלל? אתה, מה אתה רוצה? אתה יודע מה אתה רוצה? אתה רוצה להרגיש טוב? נכון. יפה, תבדוק. הוא עוזר לי להרגיש טוב, אני אלמד שם, הוא עוזר לי, זה כמו להגיד, איפה אני אוכל, במסעדה הזאת או בזאת? איפה שבא לך, אתה יכול לאכול בשניהם, יכול לאכול יום פה, יום פה. כל זמן שזה מקדם אותך, תלמד, אלא מה אני טוען. שאם אתה תלמד פה הרבה, מה שאת... איפה זה פה? פה, בחמולה הזאת.
אם אתה תתחבר, סתם, לא בחמולה, החמולה הם חמולה. אם אתה תתחבר לשכל שלי, כשאתה תלמד שם, אז אתה תתחיל לתרום את האמר. את האמר שם? מר, ואם תלמד אותי מספיק פה, אז גם שם תטעם התוק, אבל זה כבר יהיה בכל הדברים בעולם. זה כל מה שאמרתי. רגע, אתה יכול לחזור? ובסיכומו של דבר, בעיניי, מקובלים הם אנשים מאוד חכמים. וכל מה שהם אומרים יש בו חוכמה. אבל בדיוק מה שבכל דבר אחר יש חוכמה. אלוהים, מצד האין סוף, נמצא במקובל ונמצא בפח השפר, אותו דבר, וגם בי, אני לא יותר. נכון, עכשיו השאלה היא, זה מה הכלי קיבול שלך? אם אתה מחפש את האמת, אתה תגיע לאמת מלהתבונן בפח השפעה. ואם אתה לא מחפש את האמת, לא יעזור לך להיות בתוך המחשבה של אלוהים. שאלות לגבי הנושא הזה? לגבי מקובלים, משהו? אני רוצה להגיד מה זה. כן, דבר. בכיוון ההפוך. כאילו, הבעיה שלי עם הדברים האלה, כאילו, שאני שומע נשים... רגע, יווה שים לב, שאני בעיקרון לא נכנסתי בכלל לדיון, על המקובלים, הם עצמם אמרו שהם לא הבינו, כי בהתחלה ניסיתי להסביר, ומשה עצמו אמר וזה וזה, ואפשר למצוא לך סתירות, אפשר להראות לך שהם טועים, אבל זה לא מעניין. יש בסוף הנחת עבודה בסיסית שאומרת שהשכל צודק. אתה לא יכול להוכיח שהוא צודק. אתה לא יכול בשכל להוכיח שהשכל צודק. זה הכל, תתמודד עם זה, מתקדם קדימה. ועד שלא התמודד אתה עם זה, זה לא מוחלט, ועד שזה לא מוחלט, אז חבל להתווכח. אתה לא יכול להגיד שלא כואב לי. לא יודע מה זה, אני אומר בעיקרון. בסדר, הבנתי. בעיקרון, זכור שכל תפיסת המציאות, כל הוויכוחים לפה ימין השמאלה, זה הכל בשכל. והשכל לא בטוח שהוא צודק. מה רצית להגיד? אני שמתי לב, שתוך כדי שרציתי להגיד מה ששמתי לב, כי מה שבעצם ראיתי אצלו, ראיתי אצלי בעצם. את האחזות מסוימת, שהתבוננתי כשהוא אומר את הדברים, אני רואה שהוא נאחז למשהו, אבל אני רואה שגם אני נאחז למשהו, אבל... אבל התחושה שלי, כשלמדתי דוגמה במקום מסוים את הדברים האלה, הקליפות שם היו כאילו, היה נראה הרבה יותר כאילו, אני מרגיש כאילו שם אני עדיין נאחז, אבל כאילו, בדברים שאני, וואלה, אולי אני קרוב להבין, לא איזה משהו בעמדים. בקיצור, מה שאת אומר עכשיו זה גם אחיזה. כן, נכון, גם עכשיו אחיזה. עכשיו בוא נתקדם. אבל אני מודע לאחיזה הזאת, וזה כבר טוב. גם זה אחיזה, אני מודע לאחיזה. בוא נתקדם, רגע, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, תתרכז האסטרטגיה שלך, בדרך כלל, כשמישהו אומר משהו... תקשיב שנייה. תקשיב. האסטרטגיה שלך שמישהו אומר משהו זה לשאול אותה מי אמר, אולי הפוך, אולי הפוך. זה נכון. זה אסטרטגיה נכונה. אתה אומר, בוא נקה בשורש. רגע, שנייה. שזה מה שאני עשיתי. אבל אני עשיתי את זה על השורש של השורש. אתה מתחיל להתווכח ברמות העליונות. אני אמרתי, רגע, הכל צודק, אבל השכל אולי טועה. לראשון, בשרשרת. לך לראשון. עכשיו אני רוצה לך משהו ואז הגענו להסכמה ששום דבר לא מוחלט, לפחות עד כה. אתה הראשון השכל, אולי הוא טועה, ואז מה? ואז הוא לא יכול להיות בטוח שיש שאלה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לך זה שבסופו של תהליך, אתה חייב להיות מסוגל שגם אם הוא אומר אתה צודק, שגם אם מה שהוא אומר זה נכון, אף על פי כן אתה צודק. לדוגמה, הייתה אחת שאמרה שהיא רוצה לראות, רוצה להזיז את השמש. כן, ליצור כן, את השמש. כן, כן, כן. ואז מישהו אמרה, אם אתה אומר שאני אלוהים, אז אני רוצה שתראה לי איך אני מזיז את השמש. ואז מישהו שהתחיל להתווכח איתה אמר להם, מי אמר שאת רוצה להזיז את השמש? למה את רוצה להזיז את השמש? ויכוחים, שזה שאלות נכונות. אבל מה שהוא לא ידע... אני האידיוט. שנייה, אבל מה שהוא לא ידע, אבל מה שהוא לא ידע, הוא לא ידע שמה שהיא לא יודעת, זה שגם אם היא תזיז את השמש שלא תהיה בטוחה שהיא אלוהים. גם אם עכשיו אני אגיד לה, קחי שרביט תזיזי, כל יום היא לא בטוחה שהיא אלוהים. כי אולי מישהו מפעיל אותה, ואולי בעוד שנייה אחרי שהיא תזיז את השמש, היא תגלה שאין לה כבר יכולת להזיז את השמש, על זה היא לא חשבה. עכשיו, אז זאת אומרת, התשובה שאתה צריכה לנתן לה, זה גם אם תזיזי את השמש, זה לא פתר לך את הבעיה. תבין? תזיזי את השמש, הנה, קחי, בואי תקישי בכפתורים, תזיזי את השמש שמאל, זה לא נתן לך כלום. אבל עכשיו, יש כמה כיוונים, אתה הלכת לשורש, אבל בעיקרון שתדע לך שגם אם... לא, אני חושב שאתה אומר לה, אתה חושב כזה. עכשיו ביגו, אני אגיד שבן אדם מזיז את השמש. טוב, זה נדבר על זה בנושא נפרד, מה? יש שורש לשורש שלך? לכל דבר, יש שני צדדים למטבע. מצד אחד, מה שאני אומר זה מוחלט, מצד שני זה לא מוחלט, עד אינסוף. שאלות הנושא המקובלים? אז בשורש של השורש שלך, הוא צודק. ממש אתה רוצה, אני מוכן להגיד שהוא צודק.